באתר מדרג מדורגים שמאי רכב ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים. היי, אני צורי, שמאי רכב פרטי ואובייקטיבי, והיום אנחנו נדבר על אובדן להלכה. אז מה זה אובדן להלכה? כשלרכב נגרם נזק בין 45% עד 59%, ניתן את האפשרות למכור אותו כאובדן להלכה. שמה זה אומר? הרכב שלכם שווה 100,000 שקל. הנזק הוא 45,000 שקלים. שמאי הרכב מגיע, בודק את הרכב, מגיע להחלטה שהנזק הוא 45% ומוכרים את השרידים לשיקום. התהליך מתבצע בצורה כזאת. השמאי מוכר את השרידים ב-55% ואתם תובעים 45%, שזה 45,000 שקלים מחברת הביטוח, ככה שלמעשה אתם מקבלים 100%, לא יותר ובטח שגם לא פחות. אני אסביר לכם עכשיו מה ההבדל בין אובדן להלכה לבין אובדן מוחלט, total loss. באובדן להלכה הרכב נמכר לשיקום, זאת אומרת, הוא עובר לסוחר, סוחר מתקן אותו, בחלקים כמובן חוקיים בלבד, עושים תקנה 309 שזה למעשה בדיקה שמבצעת, מוודא את כל החלקים, מוודא שהכל תוקן כהלכה והרכב בטיחותי, והוא נמכר בחזרה לשוק. באובדן מוחלט, total loss, הרכב נמכר לפירוק בלבד. אי אפשר לתקן אותו, אי אפשר להרכיב אותו, אי אפשר לעשות שום דבר, רק לפרק ממנו חלקים ולמכור אותם. בסופו של דבר המשחק הוא כלכלי. חשוב שתדעו שגם אם לרכב יש אחוזי נזק גבוהים יותר, והוא עדיין נחשב כנזק בר, כרכב בר תיקון, אתם עדיין רשאים לתקן אותו, גם אם זה לא תמיד כלכלי לחברת הביטוח. הרבה שואלים אותי אם כדאי לרכוש רכב שעבר אירוע והוא מוכרז כאובדן להלכה בעבר. התשובה היא לא חד משמעית. אבל מה שכן, היה והחלטתם שאתם כן רוצים לקנות כזה רכב, חשוב שתוודאו מה היה קודם לתאונה, כיצד הוא תוקן, באיזה חלפים הוא תוקן, אם הכל בטיחותי, וכמובן לוודא ששמאי ליווה את התיקון מההתחלה ועד הסוף של התיקון. באתר מדרג מדורגים שמאי רכב ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.